כמה נרות יש בחנוכיה? כתבה ריקי זקן. כמה נרות יש בחנוכיה? 4 ועוד 4 ועוד שמש אחד לגובה. 4 ועוד 4 וקל, ועוד שמש אחד מעל. 8 נרות יתנו אורם, ושמש אחד מורם. 8 נרות רוקדים, את חג האור מדליקים 8 ימים. 8 נרות יש בחנוכיה, 4 ועוד 4, ועוד שמש אחד לגובה.